שלום לכולם, היום אני הולך לעשות ביקורת על מוצר ששמעתי עליו הרבה בכל חיי. תמיד היו אומרים לי שב, או למה אתה לא יושב, או הברכיים שלך מדממות, בבקשה תשב כבר. המוצר שאני מדבר עליו הוא כיסא. אני חייב להודות שאני, סליחה על הסלנג, מעולם לא נפלתי מהטרנד החולף שהוא כיסא. כמעט בכל מקום שאני הולך אליו אני לא יכול שלא לראות אנשים יושבים על כיסא, בין אם זה במקום העבודה, בתחנת האוטובוס, או... אבל אני לא רציתי להיות עוד חלק מהעדר, לא רציתי להיות קונפורמיסט, ולכן מעולם לא השתמשתי באחד. אפילו עכשיו חלק מכם בבית בטח אומרים לעצמכם, מה? אבל הוא הרי לגמרי בזה הרגע יושב על כיסא. ובכן, למעשה אני לא, אני משעין את כל כובד הגוף שלי על ברך אחת, וזה אומנם כואב בצורה מחרידה, אבל זה עדיף מאשר להיות צרכן זומבי שפשוט קונה מה שכולם קונים. אבל הפעם... לכבוד הסרטון החלטתי ליצור ביקורת אובייקטיבית וכנה על המוצר הזה שנקרא כיסא. אז בואו ננסה! אוקיי, זה בהחלט שינוי, אני מודה שהגב שלי הפסיק לצרוח מכאב אינסופי, אבל אין מה לעשות, כמו לכל מוצר בשוק, גם לכיסא יש מספר חסרונות. נגיד, ועכשיו אני רוצה משהו מהחדר השני, מה הרי אני מחויב לעשות? בדיוק, אני חייב לקום. דבר שלמעשה הופך את כל עניין הכיסא לזמני, עד הפעם הבאה שאצטרך משהו. זה חלק שאני עדיין לא הצלחתי להבין מה הצורך בו, אז אני רק אשים אותו פה, להוציא אותו מהדרך. חיסרון נוסף, המוצר הזה מאוד לא נייד. נניח ואני רוצה לקחת אותו איתי החוצה כדי לשבת איפשהו ברחוב, או לצאת לבלות עם בן דוד של יוסי. זה אומנם נשמע כמו משהו מאוד פשוט, אבל זה הוכיח את עצמו כמאוד לא פרקטי. בכלל לא נוח לסחוב אותו. מה גם שהבנתי שמבחינה בריאות ישיבה ממושכת על כיסא עלולה לגרום לבעיות בריאותיות. אז כעת, למען המדע, אני אשב על הכיסא הזה עכשיו לתקופה ונראה את ההשפעות שלו על הגוף שלי. ובכן, עכשיו אחרי שישבתי לתקופה ממושכת, בואו נראה את ההשפעה שלו על הגוף. כן, כמו שחשדתי, הרגליים שלי איבדו כל תחושה ושכחתי איך הולכים. מיותר לציין שאני בכאב אינסופי ולא נראה שהרגליים שלי אי פעם יחזרו לתפקוד מלא. בקיצור, זו הביקורת שלי למוצר כיסא. בהחלט יש לו יתרונות, אך גם חסרונות. אני מעניק לו 3 מתוך 5 כוכבים. כעת, אם תסלחו לי, אני צריך לאבד הכרה מרוב כאב. אז עד פעם הבאה, זכרו, לא קונים אם לא בודקים לפני.